בשום מקום. תכף יהיה חילוף כפול, אבל לפני כן כי יהיה פסק זמן, כי איתי סגב עם הדנק הזה מעלה את ראשון לציון. בהתקפה מוליכה לירידה עוד יותר בעייתית להגנה ולטנק הזה של איתי סגב. וסטיבן, הלך יפה של סישקו. חמש שניות לזרוק, סימפסון לא כל כך מודע לעניין הזה, טישמן כן, ונמרוד טישמן. לוג עם זריקה קשה, מונרו מסדר הזדמנות נוספת, טישמן לעוד שלושה, נמרוד טישמן is on fire. מאזן תלת ספרתי, 102-100 לחולון. ודן שמיר. יופי של חיפוי שם על סימפסון, אבל איכשהו יוצא מזה סל, אני לא חושב בכוונה. משחק הגנתית לא רעה, ובינתיים וולדן דווקא די בקצב של להגיע ל-37. איזה תרגיל, תראה את אדון גודס, הוא מבסור להפועל חולון, וטישמן היה נתיב לטבעת, אבל הוא חיכה יותר מדי. עכשיו, שם את זה, סל בעבירה, והוא עובד במכפלות של שלום. בתחילת המשחק, גם המסירות הגבוהות האלה בתחילת המחצית, ופה מזהה את הפרצה הזו ומסיים. מגבניקים יעשו את שלהם. רמי אדר נמאס, עוברים לאזורית, או לפחות מרים אזורית. טישמן לעוד אחת, יפה, יה, טישמן! ועכשיו לטבעת נחסם שם, עכשיו נועם דוברת. איזה הטייה, הרים את אמפטון. המילטון מוציא את זה החוצה. כולם היום יורים באחוזים מדהימים, גם טישמן. מקבל את הטיפול של טי.ג'יי קליין. קבל. קבל, יש לנו גאנר חדש בליגה, קוראים לו נמרוד טישמן. לא מחטיא עד עכשיו. עבירה, הוא שם את השלשה הזו. והולך לקו. תראה, העונה שעברה הסתיימה ביכולת C של נמרוד טישמן. באמת, יכולת C של שחקן שנדמה היה שבאמת. מונרו מול קליין, לא זורק, מעדיף את אריסון שמסתובב, שלא זורק, נותן לטישמן שחייב לזרוק, ראשון ה-24 מתאפס! נמרוד טישמן, אייסמן! את ההרכב הנמוך הזה, כמה פוזיישנים, עכשיו חזר להרכב היותר קונבנציונלי עם קלי ומונרו ביחד. צד השני. צד השני. להנקין, זה קורה עכשיו לנב, בקלות, זה את הנקודות, את הנקודות ב... זה להנקין, קולמן עם הנגיעה. נשאר בתחומי המגרש, שתי שניות אחרונות, טישמן צריך לזרוק, זורק, וקולע! עוד טישמן. היידה פלטין. היידה פלטין, באמת, דיברנו על החברה הצעירים של חולון שיקחו את ההזדמנות, שבינתיים יש את העבירה טישמן, אבל פלטין הוא אחד מהם. טישמן, טישמן, יופי של כדור לאביבי, טישמן, מקווץ שם את ההגנה. יותר מדי כידורים של טישמן, הוא צריך... טישמן לוקח את זה. לשחק במסירה. הנה, הוא מסר למיטשל, מתחת לסל. מיטשל מגיע ל-20. את מונרו, נועל, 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 לא מקבל את הכדור בפנים. כל צפוף. טישמן עכשיו מפנבה, עם השתיים. מונרו עכשיו פתח יפה מאוד ו... אפשר לטישמן ללכת עד הטבעת. שימו לב למונרו כאן, כן, דוחף את זיס מהדרך. מנער את זיס מההגדרה ורמי אדר כועס מאוד על... טישמן, לא לוקח את הזריקה, מיטשל, יפה. טישמן, מיטשל. שוב טישמן, לוקח שלשה. סל, וגם עבירה, גילינסקי עושה פאול, טישמן. שימו לב, גילינסקי פה עושה פאול, אגב. וגם פה עושה פאול, נכון? נוגע לו ביד. מבט נוסף, שימו לב, וופה! זריקה מרחוק, ריבאונד רחוק, ווילסון משתלט עליו דרך טישמן. פנימה למיטשל מול שלושה ירוקים, זה לא מפריע לו להניח, ואין מפריע. כן, ואז ניסה לגנר לפגוש את גלבוע גליל. ובשבוע הבא... וחיפה מערכת את הרצליה בבית ביום שני.
כן. רע מבחינת הירוקים ונמשך קטסטרופה. כן, אתה יודע, 10 נקודות ברבע הראשון, זה כבר יראה על המגמה, וכשירדו להגנה תתקשר אליי. כל שוב, ברכות. מתחזיב מפריע לו. תשמן אבל נשאר עם הכדור, משחרר את כל שוב מהפינה לשלשה. פסק זמן של גלבוע גליל. אותו. יוצא מן הכלל, 7 הפרש, ראשון לציון. אפילו 6 אם אתה לוקח את גוט. הנה טישמן, משאיר את מקולו על הגב, מנזיל את הכדור הזה פנימה, והולך את קו העונשין. זה מקולו, לתפוס אותו, לשמור אותו על הגב, זה הסנייק דריבל הזה, להחזיק אותו עם הגוף הרחב, עם האינטליגנציה, בטח לא עם הזריזות שאין, בטח לא עם האתלטיות שאין. אמרת להנזיל, האימא שלה להנזיל. ואת זה הוא יודע, הפעם הזריקה לו בכיוון, ולטישמן יש את מונרו לסל קל. חולון צריכים להיות מוחזבים מהפוזשן הזה, פשוט ג'ונס. אם אני אגיד הטובים בליגה, זה יהיה קצת אנדרסטייטמנט, כי ג'רמי פרגו אחד הגארדים הטובים ביותר ששיחקו בישראל בעשור האחרון, בינתיים מיטשל, והנה ראשון לציון ביתרון, 83. בינתיים מהצד השני זהו טישמן, זהו דוברת, אין הגנה למכבי חיפה. עמית בן דוד רואה את זה גם כן, של כדורסל לשחק. נועם דוברת היום, 3 מ-3 ל-3, 12 נקודות סך הכל, ראשון לציון עם 60. 4 דקות בדיוק לסיום, תשמעת, ואימא למיטשל, 7, 7, 7. כל התגלגלות עמוקה לתוך הצבע, אתה יודע. תשמעת. עם עלי אביבי, בצד השני, גם הוא יודע. יופי של אסיסט של טישמן. הורידו את היישומון החדש של ליגת ווינרסל.